תן הסבר. טוב, זה פרופיל 1700 מהבית של הבלגי. הזכוכית זה זכוכית טריפלקס של קליר. טריפלקס של קליר, שקוף. זכוכית מאוד חזקה, כבדה גם. אנחנו פותחים את זה בצורה כזאת. והזכוכית ממש הולכת בכיף, חלק מאוד. ושמים לב את זה, איזה יופי זה הולך. זה ממש, אפילו באצבע הקטנה אתה מביא את זה. הגלגלים טובים. הסגירה הרמטית פה, כמו, גם כמו מגנט. יש לך פתיחה מפה, גם, ויש לך פתיחה בצורה כזאת, שאתה יכול לעשות בצורה כזאת דבר כזה, לקחת את זה לצד ימין, ולצד שמאל, ואז נשלח לך כל למטת של המחפקת. בצורה כזאת יש לך את כל האוויר פה, הכל יפה. עכשיו היום היום קר, אז אנחנו נגזור, ויעמוד בצורה כזאת. כל הכבוד לאילן שעשה לנו את זה לפני פסח. כן. מדהים. תודה רבה אילן יקר. כולם, כל מי שרוצה ליהנות מהעבודה של אילן, אני ארשום את זה, את הטלפון שלו, בכותרת של הסרט, והוא גם יעשה לכם הנחה במידה ואתם מגיעים ממני. כן.